שמעתי ברכת שלום, תורה ראש א', ענייני פסח. התחלנו כבר את המאמר הזה, ברך דודי עד שתחפץ אהבת כלולותינו. אומרים את זה ביוצר לשחרית של פסח. שאלנו, למה ברך? למה צריכים לקדם בריחה? ואמר, שמצד הבריאה כבר הכל הוכן. זאת אומרת שאהבה כבר הוכנה בשביל הכלל בכל שלמותה. אלא שהיא צריכה להתגלות אצל הנבראים. ואינה יכולה להתגלות בלי אור הרחמים. מתי יש את אור הרחמים? כשמקבל את אור הרחמים, אז הוא נעשה מוכשר לקבל את האהבה. ולכן צריך את הקדם אור הרחמים. כאשר יש התאורת הדלתתא מצד התחתון, אז הוא מבקש הרחמים מלמעלה. וכשהאור מתגלה על ידי התפילה, נקרא אור הרחמים. ואיך אפשר לבקש רחמים בלי בחינת קלטה לתשועתך הנפשי? היינו שהוא כל כך צריך ישוע עד כלות הנפש. ואז הוא יבקש מהשם יתברך. לכן אם הבורא מתגלה בבחינת הבריחה, יש מקום לתפילה. ואם תהיה תפילה, יהיה רחמים. אם יהיה רחמים, יהיה אהבה. לכן ברך דותי. עד שאני ארגיש שקלטה נפשי, ואני אבקש בכל נפשי ומאודי, ואז יהיה אור הרחמים, שמי הוא הבסיס לאור האהבה. ההסתרה, אם כך, מבקשת, מאפשרת לגלות את אור הרחמים. אהבה נוהגת בשניים. רחמים יכול להיות באדם אחד. לכן הרחמנות הזאת צריכה לבוא מצד האדם עצמו. וכדי שתתגלה אהבה אצל התחתונים, אז אנחנו אומרים לו, חמלה גדולה ויתרה, חמלת עלינו. וכל זה אנחנו מוכשרים לקבל את מכשירים את עצמנו לקבל את האהבה על ידי התפילה. והגענו לקטע שכותרתו, מעלת התפילה, כשהיא עבור הציבור, בעמוד רשע אין בית. ועניין התפילה היא נצחיות, שהשכינה הקדושה נקראת בחינת תפילה. לכן בזמן שאדם מתפלל על עצמו, אין נצחיות. זאת אומרת שזה לא תפילה אמיתית, כי תפילה היא נצחיות. כי בעת שמתפלל ויש לו איזה מגע עם הבורא יתברך, כבר אין לו מה להתפלל. ומה שממשיך הלאה זאת נקראת מבחינת עבדות ולא תפילה. כי עניין תפילה הוא רק במקום שיש לעורר רחמים. שום מבחינת חולה מסוכן, מה שאין, כן. אם יש לו איזה מגע עם הבורא, כבר אינו מסוכן. כבר לא יכול להתפלל. נמצא שהתפילה אצלו אינה לנצחיות. לכן. הכין הבורא יתברך עולם מלא. ושחייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. היינו שהוא יתפלל עבור כל העולם. לכן כשבא להתפלל ויש לו מגע עם הבורא יתברך, אז גם שהוא בעצמו אינו חולה עכשיו, אבל על בני דורו הוא יכול להתפלל. או על השכינה הקדושה. זאת אומרת להמשיך רחמים, שלא יישאר אף אחד בדור שיחסר לו משהו. הוא רוצה שלא יחסר כל טוב לכל אחד ואחד. וזה כלל גדול.
שהאדם בעצמו נקרא נברא. זאת אומרת, רק הוא לבדו. וחוץ ממנו, הוא כבר מבחינת שכינה הקדושה. וכל אחד ואחד מהבריאות שהוא רואה, הוא רואה אותו כחלק מהשכינה. אז הוא רואה אותו באספקלריית השכינה. אז בשבילו זה הכל השכינה. שימו לב, לא אומרים אין עוד מלבדו, רק אני והבורא. רק אני והשכינה. כי המגע שלי עם הבורא בא דרך הכלל, דרך השכינה. שהיא הכלל. אז אם אני מתפלל, אני צריך להתפלל על כל אחד ואחד, זאת אומרת שאני מתפלל על השכינה הקדושה. כי אני תופס את כל אחד ואחד בדרך של השכינה הקדושה. אז התפילה שלי היא נצחית. כי אני לא מתפלל רק על עצמי. כי השכינה היא נצחית. וזה כלל גדול. נמצא. בזמן שהוא מתפלל עבור בני דורו, נקרא זה שהוא מתפלל עבור השכינה הקדושה. שהיא בגלותה, ושהיא צריכה כל הישועות, וזהו נצחיות. ודווקא באופן זה, יכול להתגלות אור הרחמים. ואותם, כשצריכים להתפלל רק עבור הכלל, ומטעם שצריך לגלות את אור הרחמים, שהוא בחינת אור ההשפעה, וזה כלל, שאין יכולים לקבל שום דבר בלתי השתוות, אלא תמיד צריך להיות בחינת השוואה. לכן כשהוא מעורר רחמים על עצמו, נמצא שעוסק אז בבחינת קבלה לעצמו. וכל כמה שהוא מרבה בתפילה, לא די שלא מכין כלי דהשוואה, אלא אדרבה. שניצוצי קבלה מתרקמים אצלו. נמצא שהוא בדרך הפוכה. עין שהוא צריך להכין כלי די השפעה, אנחנו הכין כלי די קבלה. וכתוב, וידבק במידותיו. מה אור החום וחנון? נפתה, יהיה רחום וחנון. אז אם אני צריך להידבק במידותיו והוא משפיע, אז גם אני צריך להיות המשפיע. כדי שתהיה השוואה צורה, אחרת איך אני אקבל את אורו יתברך? איך אני אקבל את הרחמים? כן, בבקשה. הבנתי מהרב שתפילה נצחית, הבנתי שני דברים. דבר ראשון שזה על משהו שהוא נצחי, ודבר שני שזה על השכינה שהיא בגלות. אני מבין את זה כאיזשהו חיסרון. על חיסרון שהוא לא, הוא לא שלי, הוא חיסרון שהוא מחוץ עלי. ועל זה אני רוצה לשאול, אחד, מה זה אומר תפילה נצחית? ושתיים, אם הבנתי נכון או שלא. או יותר נכון לשאול, אולי מה זה תפילה נצחית, אני אשאל. תפילה נצחית, שאדם מתפלל על דבר שהוא בלתי נגמר. הוא לא תלוי בזמן, הוא לא תלוי במקום. רק הכלל הוא בחינת רוחניות. ואין נעדר ברוחניות. והיות והכלל הוא דבר רוחני, אז תפילה על הכלל היא תפילה לנצחיות. זה דבר אחד שהוא אמר. דבר נוסף שהוא אמר, למה זה תפילה נצחית? הוא אומר, כי זה תפילה על מידת ההשפעה. ומידת הקבלה זה פרטיות. והפרטיות, ממילא היא לא מטרת הבריאה, כי אתה לא יכול להגיע להשוואה צורה. אז היא לא דבר שתישאר לתמידיות. ואם אתה רוצה לסגל לעצמך
דבקות בבורא, אז אתה צריך להיות משפיע. ולכן אתה צריך להתפלל לא על עצמך. כי ככל שאתה מתפלל יותר על עצמך, אז אתה מגדיל דווקא את הכלים, את הקבלה, לא את הכלים די השפעה. אז שני דברים. כשאתה מתפלל, הוא אומר, אל תתפלל על עצמך. תתפלל על הכלל, כי התפילה צריכה להיות הנצחיות, ורק הכלל הוא נצחי. הפרטיות שלך היא לא נצחית. אז אם אני מתפלל עכשיו, שמחר כשאני הולך למבחן נהיגה שלי, שאני אצליח במבחן הנהיגה, זה משהו זמני. זה לא משהו נצחי. בתפילה, היא נצחיות. אז אני חייב להתפלל על הכלל. למה תפילה היא נצחיות? כי התפילה היא רצון להתחבר לבורא. אני רוצה להתחבר איתו לנצחיות. אם אני רוצה להתחבר איתו רק לנקודה פרטית, תנסו לחשוב שמישהו היה רוצה להיות חבר שלכם, והיה מתפלל שיהיה חבר שלכם רק לרגע אחד, אחר כך כבר לא אכפת לו מכם. זה לא ברית אמיתית. זו תפילה שהייתם אומרים, לא כל כך רוצה אותה. ואם הוא היה מתפלל, שכשהוא נפגש איתכם, רק שהוא ייהנה מזה, ולא היה חושב על אף אחד אחר, אלא רק על עצמו, זו גם הייתה תפילה לא טובה. כי זה לא יכול לבנות את בחינת האהבה, אלא רק את האנוכיות שלו. ולכן תפילה מציעה לנו שני דברים. עיקריים בתפילה. א', שהתפילה תהיה על הכלל ולא על הפרטיות. דבר שני, שתהיה על בחינת השפעה ולא על בחינת קבלה. אז איפה בא לידי ביטוי הקשר עם הבורא במקומות הפרטיים? כתוב שהבורא אוהב את הנשמה ולא את הגוף, כך אומר הזוהר הקדוש. והקשר עם הבורא לא יכול להיות אלא דרך הכלל. הקשר הוא לא קשר של פרטיות, כי הגוף מייצג את הפרטיות, והנשמה מייצגת את הכלל. אז הקשר עם הבורא הוא רק כאשר אני מתפלל על השכינה הקדושה. זה האיבר שמתחבר לכלל, לבורא. אין לי איבר אחר שמתחבר לבורא. אז אני מתפלל שיהיה לי את האיבר הזה שמתחבר לבורא. ההתחברות השלמה תהיה אהבה, אבל אין לי אהבה בלי אור הרחמים, ואין לי אור הרחמים בלי תפילה. ואין תפילה בלי להתפלל על הכלל. כי אם אני מתפלל על עצמי, אז זה לא תפילה, אני לא אשיג את אור הרחמים. אני יכול אולי להשיג את אור החוכמה לעצמי, אבל אין לי רחמים. ואז אור האהבה, אור החוכמה שהיא אור האהבה, היא תהיה סתמית, היא תבוא ותלך. ואז זאת לא תהיה אהבה. צריך לו משהו שלם, משהו נצחי. הכלל הוא דבר נצחי. לכן כשהוא מתפלל עבור הכלל, נמצא שעל ידי התפילה הזו, הוא עוסק בבחינת השפעה. כל כמה שהוא מתפלל בשיעור כזה, הוא מרקם כלי השפעה. שיכול להתגלות על זה אור דה השפעה, הנקרא רחום, ואז יכול לקבל את אור הרחמים. שיהווה כלי לקבלת האהבה. ועל ידי זה שמקבלים את אור הרחמים, יש יכולת אחר כך להתגלות המידה של וחנון, וזה סוד במאוצר מתנת חינם חנן. שעניין חן הוא סוד האהבה, שחן הוא בלי שום טעם וסברה, וכן אהבה. ועניין חינם היינו בחינת השפעה, שהיא בחינת רחום. זאת אומרת, שעל ידי זה שהוא קיבל כבר את אור הרחמים, אז הוא מוכשר לקבל את אור האהבה. שהוא סוד עד שתחפץ. אז מתגלה הרצון אצל התחתונים.
וזה עניין, שאדם צריך להתפלל במניין. כי מניין של 10 אנשים מהווה כלל, מבחינת 10 ולא 9, 10 ולא 11. מקום הפרטי של האדם. אני יודע שעל ההכרח, לדוגמה, אפשר לעבוד בפרטיות. אני שואל במקום הזה, האם גם אין קשר עם הבורא, ואם אין, אז מה מקיים את האדם? יש קשר עם הבורא גם על ההכרחיות, אבל הקשר הוא קשר כמו עם תת המודע של האדם. מכיוון שעצם הרצון להתקיים כבר משרת את רצון הבורא, אבל הוא רק רצון בסיסי, אז גם קשר כזה שהוא בלתי מודע, הוא גם עוזר לאדם. ואיך בא לידי ביטוי מצד האדם הקשר הזה, אם לא בתפילה? זה יכול לבוא בתפילה, וזה יכול לבוא במעשה, שאדם מתאמץ לעשות פעולות של חיות. נאמר, הוא אכל היום ארוחת בוקר. אז הוא כבר עשה את רצון השם, כי הוא פעל כדי לחיות. כי השם רוצה שהוא יפעל כדי לחיות. נאמר שהייתי אומר לך שיש לבורא יתברך אדם שאין לו מה לאכול. יש לו בן, נגיד לרובן יש בן, שלבן הזה אין מה לאכול. והוא נמצא באיי הים הרחוקים. ואתה נסעת והגעת לשם. כשחזרת לממלכה, ורובן המלך שואל אותך, תגיד גל, ביקרת באי ההוא שבני נמצא שם? אבל כן. שואל אותו, ומה קורה איתו? אמר לו, לא היה לו מה לאכול. היה ממש רעב, שואל אותו, ומה עשית? ולא, התעלמתי ממנו. או אתה אומר, נתתי לו חצי מהאוכל שלי. האם כשאתה נותן לו חצי מהאוכל שלך, אתה פעלת לטובת המלך או לא? דשקן. הבן הזה של המלך ואתה זה אותו אחד. ואתה פוגש את עצמך באי בודד, ואתה נותן לעצמך לאכול כדי לשרוד ולהתקיים. למרות שהבן הזה, בן ששמו אותו באי בודד, מכיוון שהוא התרחק מהמלך ורצו לו שהוא לא יפשע יותר בהיכלו של המלך, עד שיוכשר להיות בן שראוי לבוא בהיכל המלך, שיתנהג כראוי ולא יבזה את עצמו ואת המלך. לכן, עצם זה שאדם, כל אדם, מקיים את עצמו, הוא כבר עושה מצווה. אבל הוא לא מודע, נכון? גם כשהוא לא מודע הוא עושה מצווה. וכשקורא קריאת שמע הוא מודע מה הוא עושה, כשהוא מניח תפילין הוא מודע מה הוא עושה, כשאוכל מצה בפסח הוא מודע מה הוא עושה, כששותה יין בלי סוכר הוא יודע מה הוא עושה? גם לא. אז מה ההבדל פה? שיש עניין של רמת כוונה. פה הוא עושה את זה אפילו בלי להתכוון, אבל נשמתו מתכוונת. יוצא שזה שהבורא נתן לנו את הרצון לחיות, או הרצון לגדל משפחה, או הרצון להסתדר מבחינה חברתית זה עם זה, שהמצוות מכריחה אותנו לזה, אלה גם מצוות. גם מצוות. וצריך, לכן גם על המצוות האלה, נשתדל להכניס אותם מתוך מודעות, ואז כשאני חי ואוכל, ואני גם מברך, אז אפילו את ההכרח אני מכניס לתוך עבודת השם. מודעת. ואז זה יכול להפוך לשכלול. כך זה רק קיום. לא קיום גשמי, אלא קיום בכלל שאני עדיין קשור להשם. אז כל יהודי, ואפילו גוי, שאוכל, שחי, שמתפרנס, שמייצר בעולם, הוא עדיין עושה משהו טוב. לכן גם מזה יש להעריך. ולכן הנורמות החברתיות מתפתחות, אם אנשים רוצים או לא רוצים, על דרך של קיום. זה כמובן לא מספיק, אבל לפחות זה יש בעולם, מתוך הטבע. מתוך הטבע אנחנו קשורים להשם. אחרת לא היינו קיימים.